כמה מילים על הספר ועל נשוא הספר, אחי הגדול בכל, דוקטור יעקב ויינרוט, שאם חסר משהו באולם עכשיו, זה את יעקב, שיציג במקום את הספר, את עצמו. כך, יעקב ראה בעורך דין לא סתם שליח של לקוח שמבטא באופן מושכל את הטיעונים שלו בזמן מצוקה וקושי משפטי. יעקב היה התגלמות של המשפט, שלוחו של אדם כמותו. ההזדהות שלו עם הלקוח הייתה ממש כמותו. הוא כאב את הכאב שלו, הוא זעק את הזעקה שלו בכישרון רב. אבל יעקב ראה בעריכת דין שליחות גם במובן הרחב של המילה. הוא ראה את עצמו בהרבה מקרים לא רק כשליח של לקוח, אלא גם כשליח הציבור. וכאן אני רוצה לומר כמה דברים על המושג שליח ציבור כמו שיעקב ראה אותו. ביחס לשליח ציבור מצויים בתלמוד שני ביטויים סותרים. במקום אחד, מסכת שבת דף כ"ד, מכונה שליח הציבור אדם שיורד לפני התיבה. במקום אחר, במסכת ברכות דף ל"ד, מכונה שליח הציבור בתואר עובר לפני התיבה. למה פעם יורד, פעם עובר? אז סנגור אחר, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, בספר שלו קדושת לוי, הבהיר את זה בצורה הבאה. תיבה משמשת בשני מובנים, קופסה גשמית, כמו תיבת נוח, שעליה שליח הציבור מניח את הסידור כשהוא מתפלל. אבל תיבה היא גם מילה, משהו שנהגה מהפה, כמו ראשי תיבות, שאלה האותיות הראשונות של מילים. המונח יורד לפני התיבה מבטא מצב שבו התיבה, כמילה שנהגית מהפה, נמצאת בדרגה יותר גבוהה מהאדם שהוגה אותה. הוא יורד, הוא יותר נמוך מהתיבה שהוא הוגה. לעומת זאת, עובר לפני התיבה זה אדם שעובר לפני המילים. הוא מנהיג אותן, הוא מושך את התיבות אחריו. הוא אדם שגבוה מהמילים שהוא מדבר. יעקב היה גבוה מהמילים, עמוק מהמילים. הוא לא ירד לפני התיבה, הוא עבר לפני התיבה. ועוד נקודה בהקשר הזה, בכל אדם יש שלושה רבדים. רובד חושב, דיבור ומעשה. מעשה זה התחום הפיזי הגשמי, מחשבה היא רוחנית מופשטת. הדיבור הוא לא כאן ולא כאן. מצד אחד, אנחנו משתמשים בחלק פיזי כדי להגות אותו, מיתרי קול, לשון, שפתיים, גרון. מצד שני, אדם חושב באמצעות מילים. הדיבור הוא החלק הרוחני של האדם. יש אנשים שהמוח שלהם שקוע בשרפים של מחשבות נעלות, והמילים באות להוציא את המחשבה הזאת מהכוח אל הפועל. למקרה הזה של אדם שנקרא לו שרוי בערפילי תואר, כלשון הרב קוק, אנחנו קוראים עובר לפני התיבה. הרוחניות שלו מצויה הרבה לפני המילים, למעלה מהן. המילים מנסות במקרה הזה להוריד את המחשבה המופשטת שלו לקרקע מציאות, לבטא אותה באופן שגם אנחנו נתפוס מה הוא חושב. ויש מקרים שאדם קם בבוקר והאדם שבו לא קם, הוא שרוי באיזשהו ערפיח מחשבתי, הוא לא חושב באמצעות מילים, הוא במקרה הטוב מתקשר. לזה קוראים יורד לפני התיבה, יורד. יעקב לא ירד לפני התיבה, הוא עבר לפני התיבה. המילים לא היו אצלו רק אמצעי תקשורת, הוא השתמש במילים כדי לבטא מחשבות מאוד עמוקות, תפיסת עולם כוללת, יכולת הפשטה נדירה. פעם הוא הופיע בדיון, ואני רואה את יעקב טוען, כמו יעקב, בבית משפט שלא מבין מה הוא מדבר. כשאני יוצא החוצה אני אומר לו, יעקב, דיברת לקיר. הוא אומר, אני לא דיברתי לקיר, אני דיברתי את עצמי. וזה היה כל כך יעקב. ועוד נקודה בהקשר הזה של מילים, כי יעקב היה איש של מילים, אבל שלא סתם מילים. יש משפטים שאנחנו נקרא להם משפטי חיווי, כמו לחוות דעה.
על מצב קיים. אבל יש משפטים שהם משפטי היווי, עם ה', הם יוצרים הוויה. זה הדיבור שמחולל דברים על ידי עצם האמירה. אברה קדברה זה עברה כאדברה. עצם האמירה, הוא אמר ויהי, יוצרת. אדם יכול על ידי דברים לחולל. למשל, עם דיבור הוא יכול לעודד, הוא יכול ליצור השראה, הוא יכול להניע מעשים, כמו שהוא יכול חלילה לדכא ולזלזל ולגמד ולבקר, לרפות ידיים ולהשבית מעשים. דיבור לא רק מעביר מידע יבש, הוא מחולל רגש, הוא מחולל יחס אישי, והרגש הזה משפיע על מצב רוח ועל הלך רוח ועל האישיות כולה, כי אדם מורכב לא רק מגוף ומוח אלא גם מלב, מרגש. אדם הוא יצור חברתי, חשוב לו להיות אהוב, חשוב, מכובד, מוערך, וכשמעודדים אותו ונותנים לו תחושת ערך, בונים אותו, בונים את האדם. הוא פועל במרץ, בשמחה, בצורה נכונה, הוא יוצר ומחדש, ולהפך. ספר החינוך של רבי אהרון מברצלונה לימד שאחרי הפעולות נמשכות הלבבות, אבל גם אחרי הלבבות נמשכות הפעולות. והלבבות משפיע דיבור. לפי הרעיון הזה, אני רוצה לומר קטע, הסבר, במחלוקת שהיא מחלוקת לא ברורה, אפשר אפילו לומר לא ברורה עד כדי מעצבנת, של בית שמאי ובית הלל בשאלה הידועה, גמרא בכתובות בדף ט"ז, כיצד מרקדין לפני הכלה? בית שמאי אומרים כלה כמוצ'י, ובית הלל אומרים כלה נאה וחסודה. אז אמרו בית שמאי לבית הלל, ואם היא הייתה חיגרת או סומה, אומרים לו כלה נאה וחסודה? הרי התורה אמרה מדבר שקר תרחק. אמרו להם בית הלל, לדבריכם, אדם שלקח מקח רע מהשוק, ישבחנו בעיניו או יגננו בעיניו? הווה אומר, ישבחנו בעיניו. עכשיו, לכאורה, שיטת בית שמאי היא תמוהה מאוד. אדם נשא אישה שיש בה מום, בעיניו היא יפה. האם זה נכון לבוא ולהגיד לו, הכלה שלך צולעת? ככה מדברים? בשביל מה צריך להגיד את זה? מה זה עוזר? אם אין לך משהו טוב להגיד, אל תגיד. מצד שני, גם מה שאומרים בית הלל לא ברור. איך אפשר להגיד כלה נאה וחסודה על מי שהיא מאוד לא? ומה באמת היא מידת האמת? בכל זאת הרי כתוב מדבר שקר תרחק. המחלוקת הזאת היא מה הטיב של הדיבור, משפטי היווי או משפטי חיווי. לפי בית שמאי, דיבור של אדם מתאר מציאות כמו שהוא רואה אותה. לכן הגדים של אדם הם יכולים להיות או נכונים או לא נכונים או שקריים. בית שמאי בודקים דברים לפי הנכונות שלהם, לפי מידת האמת שלהם. לעומת זאת בית הלל רואים בתפקיד של הדיבור לא לתאר מציאות קיימת אלא ליצור מציאות. לכן לפי בית שמאי, כשאדם רואה בני זוג הוא חייב לתאר את המציאות כמו שהיא, ללא כחל וסרק. הערך המרכזי בחיים, האמת. זה איזה רעיון קוצקאי כזה, שאדם חייב להכיר את המציאות כהווייתה כדי שהוא יוכל לראות אותה בעיניים פקוחות, או להשלים איתה, או לשנות אותה. אבל קודם כל הוא צריך לראות מה מצבו. אם הוא לא יהיה ריאלי, אם הוא לא יכיר את המציאות, הוא לא ידע להתמודד. זו גישת בית שמאי. לעומת זאת, שיטת בית הלל היא לשבח, לעודד, להחמיא, לומר מילות אהבה גם אם הן מוגזמות, כי הגוזמה תגשים את עצמה. לא רק ביחסים שבין בעל לאשתו, אלא גם סתם אדם לוקח מקח בשוק, הוא קונה מוצר, האם הוא ישמח בו? האם הוא יהיה שבע רצון? התשובה היא לא רק אובייקטיבית, היא במידה רבה תלויה במה שיגידו לו חבריו. אם יעללו וישבחו בפניו את המקח, הוא ישמח במה שהוא קנה. וקל וחומר ביחסים שבין אדם לרעהו. מילים שמשבחות יוצרות מציאות רגשית, יוצרות קשר, הן בונות עולמות. יש עוד אנקדוטה קטנה במשנה באבות פרק ב', כתוב, חמישה תלמידים היו לרבי יוחנן בן זכאי, ואלו הן, רב לזר בן אורקינוס, רבי יהושע בן חננה, רבי יוסי הכהן, רב שמעון בן נתנאל, רב לזר בן ערך. הוא היה מונה שבחן,
רב לזר בן אורקנוס, בור סיד שלא מאבד טיפה. רב יהושע, אשרי הולדתו. רב יוסי, חסיד. רב שמעון בן נתנאל, ירחת. רב לזר בן ערך, מעיין המתגבר. פרקי אבות זה לא ספר היסטוריה ולא ביבלוגרפיה. מה פתאום חז"ל מפרטים כאן את השבח של תלמידיו של רבי יוחנן בן זכאי, איך הוא שיבח אותם? התשובה היא, באו ללמד אותנו פרק בחינוך, איך רב בונה תלמיד. הוא מעודד אותו, הוא מוצא את הנקודה הייחודית שבו, והוא משבח אותו בנקודה הזאת. וככה הוא גורם לו לפתח את הייחודיות שלו, להתחזק בנקודת החוזק שלו, לאחוז בה כנקודת אחיזה שמרימה אותו לגבהים. יעקב, אחי הגדול, השתמש במשפטי חיווי, לא רק במשפטי חיווי, בסנגוריה שלו, במילים שהוא כתב, במילים שהוא הגה. יחיאל, האחיין שלי, כתב על יעקב שהיה לו עושר לשוני שגובל בשירה. זה לא רק שירה בגלל שהייתה לו נפש פיוטית, אלא כי הוא ידע ליצור משפטי חיווי. הנה, אומרת השרה שקד, הוא פגש אותה בתחילת הדרך והוא אמר לה, את תהי כך וכך. זה בדיוק מה שעשה רבי יוחנן, לקחת אצל מישהו את התכונה הייחודית שהוא רואה בו ולשבח אותה בעיניו כדי שהוא ייבנה. זו בדיוק הייתה הייחודיות שלו. הוא השתמש במילים כאומן בדיוק בהקשר הזה. עכשיו, הספר לכבודו של יעקב, שאת הוצאתו לאור אנחנו מציינים היום, בא לבטא את הסגולה המיוחדת הזאת שלו. בספר נכללו דברים שיעקב עצמו כתב. אם נעיין בהם, ניקח למשל את נאום הסנגוריה של יעקב במשפט המחתרת היהודית, אנחנו נראה מה זה ירידה לפני התיבה, או אווירה לפני התיבה, מהם משפטי היווי. הדברים חורגים הרבה מתקשורת, מעברת מסר באמצעות מילים. זה כתב סנגוריה יוצר, מחדש, מהווה. כך גם חוות הדעת של יעקב, למשל, ביחס לחוק, הוא רצה, ביחס לחוק יסוד כבוד האדם, הוא חוות הדעת שלו ביחס לגיוס בחורי הישיבות. כשיעקב מדבר על בחור הישיבה, זה כמו לשמוע את המתמיד של ביאליק, איך הוא מעריך את המושג הזה, איך הוא יוצר, איך הוא מהווה, איך הוא מעלה אותו. זו חשיבה מעמיקה שחורגת מעבר לתקשורת, הוא עובר לפני התיבה, והכל כל כך צלול וערב. ופה יש דבר נורא יפה שאני חייב לומר עליו. יעקב לא החזיק מעצמו ולא ניסה להבליט את עצמו. אנחנו אומרים בפיוט כאל אדון, מלאים זיו ומפיקים נוגה, נאה זיוום בכל העולם. לכאורה המשפט הזה תחבירית לא נכון. מי שמפיק נוגה צריך לומר עליו, נאה נוגהם בכל העולם. והתשובה היא שאדם שהוא מלא זיו, הוא משפיע על הסביבה. ההשפעה על הסביבה לא נובעת ממה שאדם מפיק כלפי חוץ, אלא ממה שהוא מלא בו מבפנים. נאה זיוום, הזיו הפנימי שלו, בכל העולם. הנוגה החיצוני כבר נובע מאליו. יעקב באמת היה מלא וגדוש בידע, בהבנה מעמיקה, והזיו הפנימי הפיק נוגה. המילים שיצאו באו ממטען פנימי עצום. כשיעקב הלך לטעון בנושא מסוים, הוא לא קרא את הפרק. הוא קרא את הספר ועוד 5 ספרים משיקים בסביבה. כך הייתה הגישה שלו בכלל. עכשיו, בספר גם נכללת ההרצאה האחרונה של יעקב, שהוא נשא שבועות ספורים לפני פטירתו, כשגופו במצב מחמיר לב, אבל הוא צלול כבדולח. ולמקרא ההרצאה הזאת רואים בעליל איך הוא השתמש במשפטי היווי נפלאים. רואים את יעקב עובר לפני התיבה. הכל צלול, גם כשהוא כבר בקושי מדבר. הוא היה נשגב מהמילים. הוא הסביר בהרצאה הזאת את השקפת עולמו, שתבונה ומדע לבד לא יכולים להכיל את המציאות, אלא רק להסביר את החוקיות של ההופעה שלה.
במסמך מרהיב שבו יעקב שילב את האני מאמין הקיומי שלו, והוא ניסה לתת משמעות לקיום האנושי השברירי שלנו בעולם הזה. במידה מסוימת זאת הצוואה הקיומית הרוחנית של יעקב, וכדי שאני אבליט ואסביר איזה אוצר זה הספר הזה, כי הוא פשוט גם מביא קטעים, חלקם לראשונה, שיעקב כתב, אני אביא פסקה מדברים שיעקב כתב, אפשר לומר בלשונו הזהב. אני מקווה לא להיות מוצף, כי כל פעם כשאני קורא את הקטע הזה קשה לי. אין אדם שלא שמע ולו פעם אחת את המציאות כשירה. המציאות שרה לנו בהיפתח כותר של פרח, בפכפוך מימיו של נחל, בשחר העולה כמעה כמעה, בזערורי השמש השוקעת, ברחש העלבה, בדיממת המדבר, בקולות מים רבים אדירים משברי ים, בצחוקו של ילד, בדמיונו של תינוק, בעולל היונק משדי אמו, באהבת נעורים ראשונה, ברדת שלג ראשון, בגוברו של הר, בנוותנותה של גבעה, בתהום רבה, בציוץ הציפורים. כל אחד ואחד מאיתנו היה לו מומנט כזה כשהוא ראה בו שירה. אלה דברים של יום יום שהחיים מזמנים לנו. אנחנו לא שומעים את השירה הזאת משום שאנחנו רצים במרוץ החיים שמחריש את אוזננו. אנחנו לא מסוגלים לשמוע את השירה של המציאות, אבל המציאות שרה. גם אם תיקחו את כל הפיזיקאים ואת כל הפוטניקאים ואת כל המדענים יחד, הם לא יוכלו להכיל כותר של פרח נפתח. אין דרך בעולם. תיקחו את כל הסופרים ואת כל המשוררים ואת כל האומנים, הם יוכלו לכתוב על אהבה, הם לא יוכלו לכתוב אהבה. אני בטוח ומקווה שגם אנשי מדע, ואולי דווקא אנשי מדע, לא יעשו רדוקציה של התופעות היומיומיות הללו, שחלק קטן מהן הדגמתי, לכדי הסבר מדעי. בסופו של דבר, התבונה והמדע לבדם לא יכולים להכיל את המציאות, אלא להסביר את חוקיות תופעתה. לא רק הדברים הגדולים שבחיינו אינם ניתנים לתיאור, הקלו בתוך דיבור, אלא גם הדברים הקטנים והיומיומיים הם לאילה ולאילה מכל חוכמה, בינה ודעת. לדבר עליהם משמע להגדיר אותם, או חלק מהם, ולהגדיר משמע לצמצם. כמה יפה, כמה מרהיב. יעקב היה עובר לפני התיבה, לא יורד לפני התיבה. הדברים חורגים מהרבה מכושר ביטוי. זה יופי שנובע מחשיבה מעמיקה, צלולה. יעקב היה צלול כבדולח עד הרגע האחרון. עכשיו, חברי המערכת, השופט דוקטור גרשון גונטובניק, דוקטור חיים זיכרמן ואנוכי, ניגשנו לערוך את הספר לכבודו של יעקב במה שנקרא בזוהר בדחילו ורחימו, במורה ובאהבה. לנגד עינינו עמד קריטריון אחד, שאלה יהיו דברים שאם יעקב היה קורא אותם, הוא היה נהנה. יעקב ילך בחייו בין שלושה עולמות, המשפט, ההלכה והפילוסופיה. בהלימה לעולמות התוכן של יעקב, הספר נבנה מכמה שערים, משפט ציבורי, משפט פלילי, משפט עברי, מוסר ואתיקה. לשמחתנו, כותבים רבים ונכבדים מהשורה הראשונה, באמת, מעולמות התוכן השונים, התגייסו לטובת המטרה ותרמו מהגותם לכבוד הספר. אני אומר, עלה בידינו, זה שני דברים. זה סייעתא דשמיא וזה כבודו של יעקב. אנחנו באמת התפרצנו לדלת פתוחה, ואני אצטט רק, אציין את הנושאים בשער הציבורי, השופט אהרון ברק, השופט גרשון גונטובניק, דוקטור חיים זיכרמן, שופטת מיכל אגמון, ברק מדינה ותמיר ברקמן וגדעון ספיר. במשפט הפלילי, מרים גור-אריה, רות קנאי ורועי רוזנברג, גבריאלה לוי, יוני לבני ועידן שוורץ. במשפט העברי, הרב דיכובסקי, פרופסור רקובר, פרופסור קליימן, שי עקביה ווזנר, מיכאל ויגודה ואנוכי.
בתחום של אתיקה משפטית ומוסר, גם דני סטטמן, אבי סגי, ובכל אחד ואחד מהשערים הללו גם יעקב עצמו, דברים שהוא כתב. הדברים שהם כתבו באמת לילה ולילה ולילה, איש איש בתחומו, באמת תרומה משמעותית לעולם המשפט, לעולם הדת בכלל, ספר שהוא לכבוד לכותבים ועונג צרוף לקוראים. אז בשם האורחים ובשם המשפחה, משפחת ויינרוט, אני מבקש להודות לכל אחד מהכותבים מכל לב. ואמרנו, הגמרא אומרת בירושלמי, בשקלים ממזיין, אין עושים נפשות לצדיקים דבריהם הם זיכרונם, אז לכן בכל אחד ואחד מהנושאים הבאנו דברים שיעקב עצמו כתב, סיכומים שהוא הגיש, חוות דעת שהוא ערך או הרצאה שהוא נשא, הם במידה רבה נחשפים בספר לראשונה בפני הקהל הרחב, ואלו מסמכים נדירים ביופיים ובעומקם. אבל לא הסתפקנו בכך, ואני רואה את גולת הכותרת של הספר במשהו אחר, ואומר מה. יעקב היה נוהג לספר סיפור כשהוא רצה להמחיש, אז היה לו תמיד איזה סיפור יהודי שהמחיש את הדברים כל כך יפה. הייתה קהילה שחיפשה חזן לימים נוראים, הגיעו למבחן, לפרובה, חזן אחד עם קול אדיר, הוא שר את מזמור כ"ג בתהילים, השם רועי לא אחסר. הביצור היה ללא רבב. אחריו עלה איש פשוט, על אותו דוכן, שר את אותו ניגון, על אותו מזמור, לא היה לו קול בכלל. ועם זאת הקהל אהב אותו ובחר בו. אז שאל אותו החזן עם הקול החזק והאדיר, איך אתה נבחרת? איך זה קרה? אז הוא אמר לו, אתה ביצעת את הניגון, השם רועי לא יחסר. אני חשבתי על הרועה. אני מכיר את הרועה. היה חשוב לנו שכשמדברים על קולו הצלול של יעקב, על מי שעובר לפני המילים, שיכירו את הרועה, שיבינו מהיכן נחצב הניגון. לכן קודם כל יש מילים דברים אישיים שכתבו אלה שהכירו את יעקב ונחשפו אליו במאגרי החיים השונים. הקדיש המילים... דברת הזום שעדי שלח? כן, אבל אני לא רואה את זה. זה זום? אוקיי. הקדישו מילים הנשיאה חיות, הרב לאו, המשנה לנשיאה השופט אליקים רובינשטיין, השופט אלק שטיין, אוריאל פרוקצ'יה, מרדכי קרמניצר, פרופסור אלן דרשוביץ, דרור ערד איילון ורמי כספי. אבל בספר יש פרק נרחב שבו תיאור קורות חייו של יעקב, פרי מלאכתו המדהימה של פרופסור אביעד הכהן. הפרק הזה מתבסס על רעיונות עם הרבה אנשים. זה מסמך מרתק שראוי להיות ספר בפני עצמו. בעיניי הוא גולת הכותרת של הספר גם מעוד סיבה. לכל מי שהכיר את יעקב, הוא יקרא את הפרק הזה בשקיקה. שופט שנלר אמר לי שהוא קרא את זה בנשימה אחת. והיה חשוב לי גם בשביל המשפחה, הנכדים והנינים, שיקראו את זה וידעו איזה סבא היה להם. ובאמת תודתי מכל לב לאביעד על המלאכה הנפלאה הזאת. כשקראתי את זה כחשוב, אני חייב לומר, זה כדרך שעשה הדוד שלך לספר על התשובה של הרב סולובייצ'יק, כך עשית אתה לקורות חייו של יעקב, באמת מלאכת מחשבת. עם נעילה אני אבקש להודות, יש לי פה רשימה די קצרה, קודם כל לשני חבריי האורחים, השופט דוקטור גרשון גונטובניק, שהיה בעבר שותף של יעקב במשרד, הוא עבד במחיצתו בתיקים רבים וקשים, ויעקב העריך אותו הערכה אינסופית. תודה מיוחדת לידידי היקר דוקטור חיים זיכרמן, שהוא באמת היה הלב הפועם של העריכה כולה, ביעלת חן, בנועם, בהרבה חוכמה, במה שנקרא טקט ושכל טוב,
באמת אין כמוך חיים. למלאכת העריכה הזאת אפשר לקרוא מלאכת מחשבת, כמו שרש"י מגדיר אותה, מלאכת אומנות. במיוחד לצידי להודות לאורחי המשנה, למיכאל קגזנו ושימעון אפרתי, שהמסירות שלהם לא הייתה מסירות, זאת הייתה מסירות נפש. ההשקעה הייתה אינסופית, בכישרון רב, שערך של עצמו, בדיוק, ביסודיות, בשעות אינסופיות, אין די במילים להודות על כך. חברי המערכת, שניים מהם מאוד יקרים לליבי, איסר אדלר ודוד בודנהיים, ואת השאר אני מבקש גם להודות להם מכל לב, דריה אבירם ורגב בוטבול, אסתר גליק, נטע כץ, יצחק לוי, חנה סרדי, אמיר הקמסטנני, עומר רוזנוקס, באמת מלאכה נהדרת. אני רוצה להודות להוצאת נבו. אני חייב לומר, יש להם את הכישרון הגדול לקחת מה שנקרא תורה מפוארת ולשים אותה בכלי מפואר, והכלל הוא שפותחים בכבוד אכסניה, אבל בגלל העיקרון שאחרון אחרון חביב, אני דווקא מסיים בכבוד אכסניה, זה הקריה האקדמית אונו, שהקריה היקרה אימצה את הפרויקט הזה, ואפשר לומר כמו דברי רב עקיבא, שלנו ושלכם שלאו. ומילת סיום, ליעקב אחי הגדול בכל, אני רוצה לומר מילה של אח קטן. מקובל לומר בשם רב ישראל בעל שם טוב שלכל אדם יש מסע בחיים עם 42 מסעות, כפי שהיה לעם ישראל כמסע מהעבדות במצרים עד לגאולה בארץ ישראל. אחת מהשאיפות העמוקות של יעקב הייתה לפרסם ספר הגות, שבו הוא רצה לתת ביטוי להשקפת עולם סדורה שהייתה לו, על היחס שבין עולם הציוויים והגות התורניים לבין המנגנונים, אפשר לומר הכוחניים, של מדינה מודרנית. ויעקב כתב פרקים מרהיבים בספר הזה. ואני חייב לומר, כל מי שהכיר את הכתיבה של יעקב איך שהוא עשה אותה, ידע שיעקב היה לא רק אומן בכתיבה, אבל הייתה לו כתיבה קלה, מהירה, קולחת, בלי טיוטה. הוא הקריא למחשב, או אם כשהוא כתב בכתב יד הוא הכתיב, קמי הייתה מדפיסה, הוא חתם בלי לקרוא פעם שנייה, זהו, זה הוגש. וכל מה שאתם תקראו בדברים שהוא כתב, זאת הטיוטה שלו. לא הייתה טיוטה, זהו. כתיבה הייתה מהפה למדפסת להגשה, לכריכה, זהו. והנה, לא יודע, דווקא לגבי הספר הזה הדברים לא הסתייעו. מסעות החיים של יעקב לוו בסערות, בגלים שוצפים, ודווקא כשנכתב הספר הזה, כל פעם כשהוא הגיע בו לאיזשהו פיק, קרה משהו שעצר את הכתיבה. בסוף זה היה המשפט הארור שלו עצמו, והדברים מעולם לא יצאו אל הפועל, לא הסתייע. אז כשאנחנו אומרים חבל על דאבדין, זה לא רק חבל על דאבדין שיעקב איננו, אלא גם שאין לנו ספר ממנו. יש דברים שהוא כתב בצעירותו, ספר זיכרון לשלושה חברים שנפלו בעת שהוא היה בצבא, שלושה שלא ייספו, הוא אפילו לא קרא לספר בשם יעקב ויינרוט, הוא כתב שם יעקב בן משה, לאבא שלי קראו משה, זה היה הפסבדונים שהוא בחר, ספר נפלא. והוא כתב ספר על פירוק חברות, באמת עוד בתחילת ימיו, אבל הספר שלו איננו, חבל על דאבדין, למה? למה זה איננו? והלמה הזה השאיר לא חלל אלא מכתש. לי באופן אישי כאח זה כואב, זה מטריף. ואולי במידה מסוימת כלשהי, הספר הזה עכשיו, ספר יעקב ויינרוט, הוא איזשהו פיצוי, הוא איזשהו גשר על המכתש הזה שנשאר, ואנחנו מתפללים ומקווים, עשינו את המיטב מבחינתנו, שלפחות כעת ממרום בתום המסע, כשיעקב הגיע למנוחתו עדן, הוא ירווה נחת מהתוצר הזה. אנחנו מקווים שהספר עושה צדק לאיש הגדול הזה, לרוחו הגדולה ולפועלו החשוב. תודה מכל לב לכל מי שבא היום
לכבוד אחי הגדול יעקב ולכבוד הספר הזה. זה אכן חסד של אמת וכבוד ליעקב. תודה מכל לב.